ברשות כל הקהל הקדוש, הקדוש ברוך הוא בעזרת השם, ייתן לכולנו ברכה ושמחה, ישועה והצלחה וסייעתא דשמיא הגדולה. פרשת השבוע, פרשת נוח. התורה הקדושה מתחילה ואומרת, נוח איש צדיק תמים, היה בדורותיו וכו'. והתורה הקדושה אומרת, ונוח מצא חן בעיני השם. שואלים המפרשים, מה הפירוש ונוח מצא חן בעיני השם? הרי הקדוש ברוך הוא אין לו גוף ואין לו דמות הגוף, ואין לקדוש ברוך הוא להבין מה זה הקדוש ברוך הוא, אי אפשר להבין את זה במושגים של בן אדם שאומרים על בשר ודם, ידיים, רגליים, גוף, אי אפשר להבין את זה במושגים האלו. אם אפשר להבין את זה במושגים האלו, מה הפירוש ונוח מצא חן בעיני השם, עיניים, איזה עיניים? בעיני השם, מה הפירוש בעיני השם? ראינו באחד המפרשים הגדולים שמפרש ואומר יסוד גדול. הרבה פעמים אדם בחיים שלו נכתב עליו חס ושלום מוות. מוות זה דבר קשה ביותר. דוד המלך אומר, יסרני יסרני יא ולמוות לא נתנני. דוד המלך אומר, ריבונו של עולם, כל האיסורים שיש בעולם אני מוכן להתמודד איתם. כל הבעיות, כל המחלות, כל הצרות, אפשר להתמודד איתם. הדבר הקשה ביותר, ולמוות לא נתנני. למוות המוות, זה הדבר הקשה ביותר. וכמו שהגמרא אומרת, אם בא לך יצר הרע, תזכיר לו כך, תזכיר לו כך, תזכיר לו תורה, תזכיר לו מצוות. אם הוא לא עוזב אותך, תזכיר לו יום המוות. יום המוות זה היום הקשה ביותר. יום המוות זה היום הקשה ביותר, שגורם לאדם לערער בתשובה ולחזור לדרך השם. אז אפשר לפרש ולומר כך, אם לוקחים את המילה מוות ולוקחים את האות עין ושמים את העין בתוך המוות, נהיה מעות. מה זה מעות? כסף. מה התורה הקדושה אומרת? צדקה תציל ממוות. ונוח מצא חן בעיני השם. מה היה הכוח של נוח? הקדוש ברוך הוא נותן לצדיקים כוח גדול ביותר, את הכוח של המילה עין, יש את זה לצדיקים. אין השם אל יריאב. הקדוש ברוך הוא נותן את העין ליראים, לצדיקים, את הכוח של העין. ומתי שהצדיקים יש להם את הכוח של העין, עם הכוח של העין, הם שמים את העין בתוך המוות ונהיה מעות. מה זה המעות? מעות של צדקה. ועל ידי הצדקה, האדם ניצל ממוות לחיים. וזה מה שכתוב, ונוח מצא חן בעיני השם. מה היה הכוח של נוח להינצל במבול ולהינצל מהדברים הקשים ביותר? בזכות הכוח של העין. מה זה עין? על המוות שמים עין, נהיה מעות. מה נוח עשה בתיבה? נוח בתיבה נתן צדקה, פרנס והכיל את כל האנשים בתיבה. על ידי המעות, על ידי העין הזה, על המוות, נהיה מעות, ונוח כך ניצל מהמבול. וכמו שהגמרא אומרת, שפגש הבן של נוח, שם פגש את אברהם אבינו, אמר אברהם אבינו לשם, איך ניצלתם מהמבול הקשה? אמר שם לאברהם אבינו, היינו עסוקים כל היום בחסד, ומשום שהיינו עסוקים בחסד, הקדוש ברוך הוא הציל אותנו מכל הדברים הקשים של המבול. מי שעושה חסד, הקדוש ברוך הוא עוזר לו. מי שיש לו את מידת החסד, הקדוש ברוך הוא שומר עליו. מה נתן לנוח את הכוח להינצל? כל העולם נחרב. לא נשאר כלום בעולם, העולם נחרב כולו. מה נתן לנוח את הכוח להינצל מהמבול? החסד שנוח עשה, שהכיל ופרנס את כולם, זה מה שנתן לנוח כוח להינצל מהמבול. אנשים לא יודעים מה זה חסד. מתי שאתה נותן חסד, צדקה לאדם,
זה לא חייב שהרגע מיד זה יעמוד איתך. לפעמים השם שומר לך את הזכות הזאת 20 שנה, 30 שנה. לא מתי שאתה חושב שאתה צריך את זה, השם נותן לך את זה. אלא מתי שהשם יודע שבאמת תצטרך את זה. מתי שהשם יודע שבאמת תצטרך את המצווה הזאת שעשית שתעמוד איתך, הקדוש ברוך הוא לוקח את המצווה ושם אותה איתך בזמן החשוב ביותר שבאמת אתה צריך שהדברים הגדולים יעמדו איתך. לכן האדם צריך בכל כוחו. מצווה הבאה לידך אל תחמיצנה. כל מצווה שבאה ליד האדם, להשתדל בכל כוחו לעשות אותה. אתה לא יודע מה יהיה עוד יום, עוד שבוע, עוד חודש, אומר פתאים השם. האדם צריך לדעת שכל החיים כולם, חרב חדה מונחת על צווארו, קיר נטוי עליו. ואדם צריך להשתדל בכל כוחו, הוא לא יודע איזה מצווה תעמוד איתו, לא יודע מה יעמוד איתו, לא יודע מה יציל אותו, לא יודע מה ישמור אותו, צריך בכל כוחו להשתדל, לעשות בכל כוחו, כל מצווה שבאה לידו, לעשות אותה בשלמות. חשבנו כמה זמן מחשבה עמוקה, אנחנו רואים הקדוש ברוך הוא במבול החריב את כל העולם כולו, ומה אנחנו רואים עד כמה הקדוש ברוך הוא החריב את העולם, ששלוש תפחים באדמה, גם נכחד מהעולם. שלוש תפחים שהמחרשה מגיעה, גם כן נכחד מהעולם. צריך להקשות קושייה שכל המפרשים מקשים אותה. למה האכזריות הגדולה הזו? הקדוש ברוך הוא רחום וחנון. אין אדם יותר רחום מהקדוש ברוך הוא. אין דבר במושגים שאנחנו יכולים להבין רחום וחנון יותר מהקדוש ברוך הוא. קדוש ברוך הוא זה הרחמנות הגדולה ביותר שאפשר להבין. זה נראה חס ושלום כאכזריות. להרוג את כל העולם כולו, להשמיד את העולם, להחריב את העולם, אפילו האדמה שלוש טפחים תימחה מהעולם. למה הקדוש ברוך הוא עשה כך? למה זה היה הדרך שהקדוש ברוך הוא להניש את העולם? אלא אולי אפשר לפרש ולומר כך. אנחנו רואים יש בחיים שתי סוגים של מחלות. יש אדם שחולה במחלה, הולך לרופא, הרופא מטפל בו, נותן לו תרופה, נגמר, הוא הולך נהיה בריא, או אם נפטר, קוברים אותו, נגמר, האדם, זה נסתיים הדבר. יש סוג שני של מחלה. מי שחולה במחלה צריך להתרחק ממנו. זה מחלה מדבקת. איפה שהוא הולך מתרחקים. צריך לסגור אותו בבידוד כי הוא מסוכן. ומתי שמת, אוספים את כל הבגדים שלו, שורפים את זה, מכחידים את זה. למה? לא רק שהוא מת, המחלה שהוא היה חולה בה, מדבקת את כל מה שנמצא סביבו. לא רק שהוא מת, המחלה שחלה בה משפיעה רע לכל מה שנמצא סביבו. אותו דבר באבונות ועבירות. יש עבירות, עשית עבירה, חטאת, תעשה תשובה, השם יסלח לך על העבירה שעשית. יש סוג אחר של עבירות. שעשית את העבירה, העבירה נהיית לא רק אצלך, אלא משפיע רע על כל העולם כולו, והיא מדבקת, והיא מסוכנת. וזה דבר מסוכן ביותר, שמדבק ומשפיע וצריך להכחיד כל מה שקשור למחלה הזו. וככה אנחנו רואים, אצל קורח ועדתו, קורח מתי שמת, הוא לא מת לבד, הוא ואנשים שסביבו, אלא קורח מת, האדמה פתחה את פיה, הוא וביתו ומשפחתו ורכושו, הכל נבלע באדמה. למה? זה מחלה מסוכנת, מדבקת. זה לא אדם שחולה במחלה, אם הוא מת זה יסתיים שם המחלה. זה מחלה מסוכנת, זה מחלה מדבקת, שיכולה לדבק את כל העולם כולו. אותו דבר אנחנו רואים בעיר הנידחת. עיר הנידחת זה עיר שחכמים אומרים שצריך להרוג את כולם, לשבור את העצים, להחריב את כל הבתים. מאיפה המחלה הזאת? למה להכחיד עיר שלמה? למה לשבור עיר שלמה? למה להחריב עיר שלמה? משום שהעיר הזאת יש בה כוח שמדבק כל מה שנמצא סביבה. ומה שמדבק זה דבר מסוכן ביותר. אדם שחולה במחלה מדבקת מתרחקים ממנו. אדם שחולה במחלה שמי שסביבו מדבק מתרחקים ממנו. אותו דבר מה שקרה בדור המבול. דור המבול, הקדוש ברוך הוא לא עשה באכזריות להרוק כך את החיות, את הבהמות, את העצים, את האדמה להכחיד את הכל. לא חס ושלום. הקדוש ברוך הוא אין רחום וחנון. מה הקדוש ברוך הוא עשה? האנשים כל כך חטאו וכל כך עשו רע עד שהם נהיו מדבקים. העצים נהיו מדבקים. האדמה נהייתה מדבקת. חז"ל אומרים אפילו הבהמות היו משמשים מין בשאינו מינו. אפילו העצים שינו את דרכם. הכל נהיה מדבק.
מה התיקון של העולם? להכחיד את כל העולם. זה לא היה רק עונש, זה היה גם תיקון לעולם. זה לא היה רק עונש כך לבוא להחריב את כל העולם כולו, אלא זה היה גם תיקון לעולם, שהעולם כך יתוקן. האדם צריך לדעת, יש עבירות יסודיות שמדבקות. מי שחס ושלום גזלן, גזל זה אבון שמדבק. מי שגנב הוא לא רק גונב לעצמו, הוא מדבק. לשון הרע זה עבירה מדבקת. עריות זה עבירה מדבקת. זה לא רק משפיע עליך, זה מדבק גם אחרים. זה דבר שמדבק גם אחרים. קורח ועדתו מחלוקת, מדבק, האדמה פתחה את פיה, נבלעו כולם בתוך האדמה. מה שהיה בדור המבול, גזל זה מדבק, עריות זה מדבק, היה צריך להחריב את כל העולם כולו. ועוד יסוד שצריך לדעת אותו, מה הדבר שמדבק את האדם ונהיה חלק מהאדם, ואז מתחיל לדבק אנשים אחרים, כמו שיש מחלה קרונית ויש וירוס שעובר, ככה גם בעבירות. יש אדם שעושה עבירה כלפי חוץ, אבל הוא לא מחדיר אותה בתוכו, הוא לא מחדיר אותה בתוך הנפש שלו. כמו שרבי חיים ויטל אומר, לחשוב מחשבה רעה זה יותר קשה לפעמים מלעשות עבירה. יש עבירות שאדם עושה ביד ונגמר העבירה, משפיעה עליו, אבל לא מחשבה שפוגמת בנפש שלו. יש עוונות שנחדרים בתוך האדם, יש עוונות שנהיים חלק מהאדם, ואז זה מתחיל לדבק. כי מה שנהיה חלק ממך, מדבק, משחית, מקלקל ומדביק אחרים. עוונות שאדם עושה ונהיים חלק ממנו, הם נהיים מדבקים. עוונות שאדם עושה ונהיים חלק ממנו, הם נהיים צרה גדולה שמפריעה ומזיקה לאחרים. לכן האדם ייזהר. מעוונות שמכעיסים את השם כעס גדול ביותר. מעוונות שמדבקים. כי אז הקדוש ברוך הוא צריך להכחיד את הכל בכדי שזה לא ידבק. הקדוש ברוך הוא צריך למחור את העולם בשביל שזה לא ידבק. האדם צריך להיזהר ולחשוב כל דבר. מה שישפיע גם על אחרים בגלל מה שאני עושה, זה עבירה מדבקת, ומתי שהשם בא בתגמול עם האדם, התגמול הוא תגמול של הכחדה שהשם מכחיד את הכל. כמה משפחות אנחנו רואים בעולם שנכחדו מהעולם. כמה אנשים שהיו אנשים חשובים נכחדו מהעולם. כמה אנשים, כמה דברים שהיו נראים דברים גדולים וחשובים נכחדו מהעולם. למה? בגלל שהיה בהם כוח רע, משחית, מדבק. ואז הקדוש ברוך הוא צריך למחוא את האדמה, הקדוש ברוך הוא צריך למחוא את כל מה שיש מסביב, כי זה התיקון של אותו מקום, זה התיקון של אותו זמן, להכחיד ולמחוק את הכל. לכן האדם צריך בכל כוחו, היסוד להתמודד בחיים האלה, זה יסוד של תמים תהיה עם השם אלוקיך, לעשות את כל החיים שלו בתמימות עם השם. נוח איש צדיק תמים היה בדורותיו, אנחנו רואים אצל נוח יסוד גדול, נוח ידע שעומד להיות המבול. מה זה המבול? הקדוש ברוך הוא עומד להרוג את כל העולם כולו. מעל 100 שנים נוח בונה את התיבה, ונוח יודע שהוא צריך להתחתן וללדת ילדים. אדם חכם יחשוב ויאמר, אני לא אתחתן ללדת ילדים, למה ללדת ילדים? רוני הקרא לא ילדה, לא ילדה ילדים שעושים עוונות. נוח בכל אופן אמר, אני אתחתן, ילד ילדים, ובמופלא ממך אל תדרוש. דברים שמופלאים ממך, אל תדרוש ותחקור על השם. נוח ידע שיכול להיות שיוולדו לו ילדים שימותו, אבל הוא הלך והתחתן, הלך וילד ילדים, לא שאל שאלות על השם. אמרנו זה גם פה שבוע שעבר, אסור לאדם לעשות חשבונות על השם. מתי שמגיע דברים בינך לבין השם, תוזיז את הדעת שלך. עם עניינים של השם אל תתעסק עם דעת. עניינים של הקדוש ברוך הוא, אל תפעיל את השכל שלך, כי אם תפעיל את השכל שלך, תיקשל ותיפול ותאבד דברים גדולים. והשם צריך על יד ימיניך, הקדוש ברוך הוא מתנהג עם האדם כמו צל, כמו שאדם מוזיז את היד, הצל זז איתו, כך השם מתנהג עם האדם. לפעמים רואים אנשים שהקדוש ברוך הוא עוזר להם מעל השכל, למה? כי הם מתנהגים עם השם בלי שכל, הם לא חושבים, הם אומרים השם כך אומר, אני לא חושב. מתי שאתה מתנהג עם השם מעל השכל, השם מחזיר לך, שהשם מתנהג איתך גם מעל השכל. וכך אמרנו שבוע שעבר כמה ראיות, שאדם צריך להתנהג עם דברים של השם מעל השכל. ואדם צריך לדעת מתי שהוא מתנהג עם שכל, ומתדרדר עם השכל לדברים לא טובים, מתדרדר עם השכל למחשבות לא בריאות.
כל האבונות שאדם עושה זה בא ממחשבות שאדם מתחיל להתעמק ומתחיל לחשוב ומתחיל לשאול שאלות, שם באה הנפילה של האדם, שם באה הירידה והנפילה של האדם. ואדם צריך לדעת מתי שהוא נופל, הוא לא רק משפיע רע לעצמו, הוא מזיק לכל העולם כולו. ראינו באיזה ספר קדוש שאומר כך, שניים שישבו ואין ביניהם דברי תורה, הרי זה מושב לצים. מה הפירוש? שתי אנשים שישבו בשולחן והיו מדברים ביניהם ולא דיברו דברי תורה, הרי זה מושב לצים. צריך להקשות, מה זה הלשון, הרי זה מושב לצים? מה הפירוש הרי זה? יאמרו, זה מושב לצים. מה הפירוש הרי זה מושב לצים? אז אפשר לפרש ולספר את זה כך. מסופר פעם על הבעל שם טוב, שהבעל שם טוב נסע עם הבעל הגלה שלו, ביער, והבעל הגלה של הבעל שם טוב היה גוי שהיה לוקח אותו ממקום למקום. פתאום נסעו, הבעל שם טוב אמר לבעל הגלה, תיסע בכל הכוח מהר. התלמידים של הבעל שם טוב לא הבינו למה הרב מבקש מבעל העגלה לנסוע בכוחות עצומים, לדור מהר עד שהסוסים כמעט מתו. לא הבינו. בעל העגלה רץ מהר, עבר את המקום, אמר לו הבעל שם טוב, עכשיו תיסע רגיל. שאלו התלמידים של הבעל שם טוב את הרב, רבי, למה אמרת לו לנסוע כל כך מהר? מה קרה פתאום? אמר להם הבעל שם טוב, במקום הזה שנסענו, הרגשתי שפעם פעם אדם עמד פה ורצח את חברו, ולכן הוא הדביק במקום הזה כוח של רציחה. פעם פה רצחו, אז פעם פה הדביקו כוח של רציחה, מי שעומד פה יש לו כוח לרצוח. ולכן אמר להם הבעל שם טוב, ביקשתי שיסע מהר. אחו התלמידים של הבעל שם טוב ושאלו את הנהג, את הבעל עגלה, מתי שעברנו במקום הזה מה הרגשת? אמר להם, הרגשתי שיש לי רצון לקום ולהרוג אתכם. אמר הבעל שם טוב לתלמידים שלו, תדעו, מקום שעושים בו עבירה, מדביקים בו כוח של רע, מדביקים בו דבר לא טוב. לכן אפשר לבאר ולומר, שתיים שישבו במקום ואין ביניהם דברי תורה, הרי זה מושב לצים. מה הפירוש הרי זה מושב לצים? סימן שפעם במקום הזה שעכשיו אתם יושבים, ישבו אנשים והתלוצצו והדביקו במקום הזה כוח רע של לצנות, וזה נהיה מושב לצים. לכן אתם לא יושבים ולומדים תורה במקום הזה. הרי זה, המקום הזה נהיה מושב לצים. לכן האדם צריך לדעת, אם אתה יושב במקום ומדבר דברים לא טובים, לא רק דיברת דברים לא טובים לעצמך, אלא הדבקת רע במקום הזה, אחרים שיבואו לפה עוד 100 שנים, ישבו ויעשו לא טוב, ואתה שותף בזה. למה? הרי זה, הדבקת בזה, במקום הזה, מושב לצים, הדבקת שם דבר לא טוב, הדבקת שם כוח לא טוב. וכך מסופר על צדיקים גדולים שהיו מגיעים למקום, והיו עוצרים, והיו אומרים, אני רוצה פה להתפלל. אחרי כן שאלו למה, הם אמרו, פה אנחנו מרגישים שפעם צדיק גדול עמד והתפלל. לכן כל המקומות, הכותל המערבי, הקברות צדיקים, שכל הצדיקים היו הולכים להתפלל שם, איפה שהתפלל אדם, והוריד דמעות, וביקש מהשם מכל הלב, ויסד ובנה שם כוח של תפילה, המקום הזה קל להתעלות ולהתרומם ולעלות בתפילה. כך אפשר לפרש ולומר אצל דור המבול. למה הקדוש ברוך הוא הכחיד את כל העולם כולו? כי מלא כל הארץ חמס, האדמה נהייתה מקולקלת, האדמה נהייתה רעה, ואם הקדוש ברוך הוא לא היה מכחיד אותה, העולם לעתיד לבוא לא יכל להיות טוב, כי האדמה נהייתה מקולקלת. כל המקומות נהיו דבוק בהם רע, דבוק בהם כוח לא טוב, דבוק בהם חטאים, דבוק בהם דברים לא טובים. לכן היה צריך להחריב את הכל, וגם שלוש טפחים מהאדמה שירד מהעולם. למה? כי המקום נהיה לא טוב. האדם צריך להיזהר בביתו. כל עבירה קטנה שאתה עושה, אתה מדביק את זה בבית. אחרי כן הילדים גודלים מקולקלים, אתה אשם בזה. אל תאשים אותם למה הם לא מתנהגים יפה. כי הרי זה, אתה הדבקת שם מושב לצים. אתה הדבקת שם חטא, אתה הדבקת שם אבון. אתה הדבקת שם דבר לא טוב. אחרי כן אתה מתלונן, אין לך על מה להתלונן. תלון רק על עצמך. תתלונן רק על עצמך, על מה שאתה עושה. האדם צריך להיזהר בדרכים שלו. האדם צריך להיזהר בהתנהגות שלו. כי ההתנהגות של האדם יכולה לגרום רע לאדם, להזיק לו ולהזיק לילדיו. אמרנו לפני כמה שנים, יסוד גדול. כתוב, אלה תולדות נוח, נוח איש צדיק.
צריך לשאול מה זה אלה תולדות נוח, נוח איש צדיק, למה תולדות נוח, נוח איש צדיק, אז אפשר לבאר ולומר כך, יש מעשה שהגמרא מספרת, היה שנת בצורת, היה שנה קשה, שלא ירד גשם בעולם, ולא היה מה לאכול, ולא היה מה לשתות. ואנשים היו בצער גדול, לא היה להם פרנסה. היה אדם אחד שהיה צדיק יסוד עולם, גם צדיק, גם קדוש, גם עשיר, גם כל הדברים הגדולים, קראו לו רבי הקדוש, רבי יהודה הנשיא. והגמרא אומרת, מעשה רבי יהודה הנשיא בשנת בצורת, הוא פתח את כל האוצרות שלו, את כל האוצרות שהיה לו, הוא פתח אותם. ואמר רבי יהודה הנשיא, מי שלומד תורה, רק לומד תורה, יבוא ויכול לאכול מהאוצרות שלי, יבוא ויכול לאכול מהאושר שלי. אומרת הגמרא, כל התלמידי חכמים, לא היה להם בעיה. כולם באו ולקחו אוכל והתפרנסו בכבוד. אומרת הגמרא, היה תנא אחד, שקראו לו רבי יונתן. רבי יונתן בא וכיסה את הפנים שלו, ובא לרבי הקדוש ואמר לו, רבי, פרנסני ככלב וכעורב. רבי, תיתן לי לאכול אוכל כמו שנותנים לכלב וכמו שנותנים לעורב. כך הגמרא מספרת, הגמרא ממשיכה ומבארת מה היה שמה. אז חשבנו לקשות קושייה חזקה. למה אותו רבי יונתן ביקש מרבי לפרנס אותו כמו כלב וכמו עורב? למה לא כמו חיות קדושות, חיות טהורות? כלב זה חיה טמאה, עורב זה עוף טמא. עורב, הגמרא אומרת שעורב זה עוף אכזר, אפילו לא מרחם על הילדים שלו, על הגוזלים שלו. אז למה מבקש שיפרנס אותו כמו כלב וכמו עורב? חסר חיות טהורות, עופות טהורים, למה ככלב וכעורב? אז אם נסתכל על כלב ועל עורב, נראה כך. התורה הקדושה אומרת לנו, מתי ששוחטים בהמה, אם נמצאה טרפה, מה צריך לעשות בעל פי ההלכה? להשליך אותה לכלב. למה? כי התורה אומרת, מתי שבני ישראל יצאו ממצרים, ולבני ישראל הוא החרץ כלב לשונו. אף כלב לא נבח על בני ישראל. מה השכר שנותנים לכלב? כל פעם ששוחטים בהמה והיא לא כשרה, נותנים אותה לכלב. עד היום הזה, כל פעם ששוחטים בהמה והיא לא כשרה, על פי ההלכה מה צריך לעשות בזה? להשליך את זה לכלב. אם כך, עד היום, הכלבים נהנים ממה? מזכות אבות. האבות שלהם שהיו במצרים, לא נפחו על בני ישראל, מקבלים מזכות אבות אוכל עד היום. נסתכל על העורב. התורה מספרת לנו, המדרש מספר, מתי שנוח פתח את התיבה, נוח אמר, כל חיה זוגות טמאות יבואו לתיבה בזוג, וחיות טהורות שבעה שבעה. הגיע העורב לתיבה, נוח שאל את העורב, האם יש לך איזה מצווה שפעם עשית? אומר המדרש, העורב חשב, והעורב חשב, העורב ענה ואמר לנוח, לא עשיתי אף פעם אף מצווה, לא חסד, לא מצווה, לא צדקה, לא עשיתי כלום. אמר נוח לעורב, אתה לא יכול להיכנס לתיבה, לתיבה נכנסים רק בהמות או חיות שפעם עשו מעשה טוב. העורב לא רצה שיכחד העורב מן העולם, עמד בדלת של התיבה והיה בוכה לנוח, תכניס אותי לתיבה, נוח לא רצה. אחרי כן עמד העורב ואמר לנוח, אני לא עשיתי אף פעם מצווה, אבל בעוד 2,000-3,000 שנים יהיה צדיק גדול, שיקרא לו אליהו הנביא, שהמלך רדף אחריו, אלישע הנביא, ומי נתן להם לאכול? הנביא אומר שהעורבים הלכו לבית של אחאב, לקחו אוכל מהמטבח והביאו להם לאכול. אמר העורב לנוח, בשבילי אין לי זכויות, בשביל הבנים שלי שעתידים, להביא אוכל לנביא לאכול, תיתן לי לחיות ותכניס אותי לתיבה. מיד פתח נוח את התיבה ונתן לו להיכנס בפנים. מה אנחנו רואים? עורב מסמן זכות בנים. וכמו שכתוב בפסוק, בית יעקב אשר פדה את אברהם. אברהם אבינו בזכות מה ניצל מכבשן האש? בזכות שאמרו לעתיד לבוא, עתיד להיוולד לו בן צדיק יעקב, נכד צדיק יעקב, בזכות זה ניצל אברהם מכבשן האש. אם כך, יש לאדם שתי זכויות להינצל בחיים. או בזכות אבות, או בזכות בנים טובים שעתידים להיוולד לו. זה מה שאמר רבי יונתן לרבי הקדוש. אני, רבי יונתן, לא רוצה ליהנות מהתורה. אני לא רוצה ליהנות מהכוח של התורה. אם אתה רוצה לפרנס אותי, תפרנס אותי ככלב, אולי זכות אבות שלי, או כעורב, אם יהיה לי לעתיד לבוא, בנים צדיקים תפרנס אותי בזכותם. זה כוח גדול ביותר. האדם צריך לדעת
שיש לאדם שתי כוחות, כוחות של בנים וכוחות של זכות אבות. האדם צריך לחזק את עצמו בכל כוח, לחזק את עצמו בתורה, לחזק את עצמו ביראת שמיים, לחזק את עצמו במעשים טובים, וזה כוח שיש לאדם להינצל מכל רע, כוח שיש לאדם לצאת מכל צרה לישועה גדולה. אנחנו מתפללים לקדוש ברוך הוא בזכות אבות וזכות כל הציבור, שהקדוש ברוך הוא בעזרת השם ישלח למורי ורבי עטרת ראשי, מור אבא שיחיה אריכות ימים ושנות חיים בעזרת השם, קדוש ברוך הוא בעזרת השם, ייתן שמחה והצלחה, ייתן ישועה גדולה, שומר פתאים השם. האדם צריך להיות כל הזמן דבוק בהקדוש ברוך הוא. מי יודע עוז אפיך וחירבתך אמרתך, אדם לא יודע כל רגע מה יכול להיות, אדם לא יודע עוד רגע מה יכול להיות, אדם צריך כל הזמן להיות דבוק וקשור בשם, וכל מצווה הבא לידו לא יחמיץ אותה, כי אדם לא יודע מה יעמוד איתו באיזה שעה ובאיזה זמן, ותמיד צריך להיות דבוק בשם. קדוש ברוך הוא ייתן למורבי כוח לעמוד בכל הדברים, רפואה שלמה, שמחה והצלחה, וישוב בעזרת השם מהר לתנו הראשון. קדוש ברוך הוא בעזרת השם ייתן ברכה גדולה למיוחד שבמיוחדים, צדיק יסוד עולם, אהוב וחביב, כל כולו מלא מעשים טובים, יש לנו הכרת הטוב עצומה כלפיו. רבי יחיאל לסרי הצדיק, שהוא מהמיוחדים שיש, אנחנו אוהבים אותו אהבה מרובה ביותר, שנים שנים, כל זמן של דאגה בבריאות שלנו, הוא עמד איתנו ימים ולילות, וגם הוא זכה ברוך השם נכד מהצאצאים של רבי יעקב אבו חצירה, זכות גדולה ביותר. קדוש ברוך הוא בעזרת השם יחזק אותו, ירומם אותו, ירים אותו מעלה מעלה, ויתן לו שמחה והצלחה, אנחנו אוהבים אותו בכל הלב, הקדוש ברוך הוא ירים אותו ויחזק אותו, ואתה על במותמו תדרוך בעזרת השם. ימים מלך תוסיף, שנותם לכל דור ודור, יזכה בעזרת השם לגאולה וישועה ולבניין בית המקדש במהרה בימינו.